אני הולך לפתוח את הרולול הזה עכשיו. שנייה. אבל לא סיימת את כל הרולול, מה ההיגיון? אמרתם חדשות של 12? זה לא שמע. היה משהו בחדשות של 12? יהיה עכשיו 11 בלילה. זה עבוד? יצא לכם לשמוע חדשות 6 בבוקר? מי הופיע בחדשות של 6 בבוקר? שר הביטחון דיבר. בבוקר? מה רצית שיעשה איתם כלום? תגיד לי, שר התיירות לא זרק איזה מילה ביטחונית? מה יש לו שר התיירות? אתה בעצם מצב התיירים בגבולות מבחינה ביטחונית. די! למה אתם מורשים את זה? מה אתה עושה? תגיד, איזה יפה זה. מה אתה עושה? זה מה שהם אמורים לעשות, זה הכי יפה ככה. זה הכי מושכח עושים. לא, זה מסוכן. אחרי כחול. רגע, סגול. צבע הראשון. אתם לא מבינים איזה יפה זה. אני אסתיר לכם עם הכדורגל הענק שלי. ככה זה יצא. אבל רוד ממש לא רוצה להיות בתוך הבית. ככה זה הכדור, ככה זה קורה. אני ממשיך לחתוך את זה. הוא ממשיך לחתוך. הוא ממשיך. יו, שמעו פה. תחתוך את התחלת, לא רואים אותי. וגם את הסגול. לא כאן רואים. לראות שזה לא יצא. מה זה? זה נראה כמו דבורה. עם העיניים. זה בוח. שזה לא יצא. אומייגאד, איך הוורוד עדיין מחובר? אני לא יודע. יאללה, ממשיכים. לא, תעשה על התחילת, הנה סגול. מצאנו את הסגול. אני אראה למצלמה רגע. שנייה, אומייגאד, זה מגניב. אומייגאד, תראי מה קרה לוורוד. אולי. אתה לא מוציא את זה. אני לא מוציא את זה. הנה סגול. אתה מעלה את זה ליוטיוב? בחיים. אני לא יודע. הנה, כאן יש קו. למה אתה לא חתך? ריבוע. שורה. ונגמר. איזה יפה זה. זה סקיבדי דום זה שעבוד לי קרה. טוב, אז ביי. לא ביי. ביי, מעצבן. אני רוצה להגיע לעיגול הקטן. איזה עיגול קטן? לעיגול שקיבלנו והתחלנו. אז הנה, אתה קיבלת בצבע סגול. ניסה לך רקע קורנפלקס. והכינה. הנה זה. תוציא את זה. לא מוציא את זה. אבא, תראה. זהו. זה מה שיצא בסוף. זה פינייתה מטורפת. איזה מוש.